שאלתי את עצמי, הרי יוסף היה מנהיג בגיל נורא צעיר על מצרים שהייתה המעצמה באותם הימים על כל העולם. אני שואל את עצמי לא על יוסף, אני שואל על פרעו דווקא. פרעו, סביר להניח שאתה אדם חכם. טוב, אם בחרת את יוסף, כנראה שאתה אדם חכם. איך לקחת בן אדם שאין לו שום ניסיון בכלום? הוא יצא עכשיו מהבור, ואתה נותן לו עכשיו לשלוט על עם שלם, על עמים שלמים. פרעו, איפה השכל שלך? איפה ההיגיון שלך? איזה היגיון היה לך שבחרת את יוסף? התשובה שעניתי לעצמי, הוא הקשיב לחיים של יוסף. האחים שלך מכרו אותך, אתה ממשיך הלאה לאהוב אותם, אתה שולט בעצמך כשאשת פוטיפר מנסה לפתות אותך. אתה בן אדם עם עוצמות של איפוק שאני לא ראיתי להם אח ורע. אמר פרעו, אדם עם עוצמות כאלה, ברור לי שאיפה שאני אשים אותו הוא יצליח. אדם שיכול להחזיק את עצמו להתאפק, זה בן אדם שההצלחה שלו מובטחת. אז למה אני מספר לכם את זה עכשיו? מפני שחודש אלול זה ימי רצון, וימי רצון זה קשור למקיף, כי הרצון זה המקיף בנפש, והמקיף בנפש זה כוח האיפוק. כוח האיפוק. כוח האיפוק קשור להנהגה, ואת הסוד הזה ידע פרעו. אז כשהוא ראה את יוסף המתאפק הגדול, האדם שיכול להחזיק את עצמו, אמר, זה המנהיג. זה המנהיג הכי מוצלח שיכול להיות. לא יהיו לו פליטות פה והבהרות, ואמירה שהדברים יצאו מהקשרם. זה לא יהיה שייך לו. הוא מנהיג. הוא יודע מה לומר ומה לא לומר, מה לעשות ומה לא לעשות, והוא יודע להחזיק את הרגשות שלו חזק מאוד, גם מבחינה פיזית, גם מבחינה מורלית, נפשית. זה עוצמה. זה לא משנה. הוא יכול לצאת מהבית סוהר, הוא יכול לצאת מהבור. לי זה לא משנה. הוא ידע להניג כמו שצריך.